יצאנו לדרך, חברים יקרים, כאן בקסריה, עורך דין יורם שפטל ואביחי חג'בי, שוב ערב טוב לכם. היום לא צריך לשאול על מה נדבר. נכון, על מספחו המתבשל של נתניהו ושוט. אז זה ככה, קודם כל, אני רוצה להתייחס לפרסה, ואין דרך אחרת להגדיר אותה אלא כפרסה, החיוב של הנאשמים כולם, אבל בגלל נתניהו, להתייצב בבית המשפט, כדי לתת הזדמנות צילום לאספסוף האולפנים המחבל התקשורתי. באמת דברים אמורים. הנה, אני למשל מנהל עכשיו, כמעט במקביל, שני תיקי רצח. אחד בבאר שבע, אחד בלוד. בשניהם, בדיוק כמו פרקליטיו של נתניהו, את התגובה לכתב האישום הגשתי בכתב. עכשיו, לא זו בלבד שלא נקבעה בעקבות זאת ישיבה שבה חויבו הנאשמים לאשר את ההתייחסות שלי, אלא ישיבת ההקראה בוטלה. למה? משום שהקראה טכנית, כלומר, לומר לנאשמים מה כתב האישום, זה היה כבר מזמן, אבל התגובה, התשובה שלהם, מאחר וניתנה על ידי פרקליטם ובכתב, מייתרת בכלל את קיום הישיבה. לא רק מייתרת את העניין שהנאשם צריך לאשר את מה שעורך הדין כתב בשמו, אלא עצם הישיבה בשני בתי המשפט, ומדובר בתיק רצח, בוטלה. לכן, האמירה כאילו הנאשמים חייבים בקולם מול בית המשפט לאשר את התשובה בכתב שהסנגורים הגישו בשמם לבית המשפט, זה פרקטיקה שלא קיימת, וזה גם לא דרישת הצגה, הצגה לתקשורת, אין שום דרך אחרת להגדיר את זה. אין דבר כזה. לא רק שזו הצגה, לא רק שזו הצגה, ויורם יגיד לך, הוראות החוק אומרות שהתשובה יכולה להינתן או מהנאשם או מפי סנגורו. יפה. זה הוראת החוק כפי שהיא. ולכן כל ההתעקשות הזו של בית המשפט, אגב, אני אמנם ניסיוני דל לעומת ניסיונו של יורם, אבל מעולם לא היה צריך לאשר תשובה לכתב אישום שאני נתתי מעולם. מתי כן? יש חריג אחד. כשהנאשם מודה. נכון, כי זה שם מודה, אז זה מפליל את עצמו בהודעה, אז ואז יש גם דרישה של החוק שהנאשם בקולו במופיו לעיני בית המשפט. כשאתם אומרים חוק, כשאתה אומר זה החוק, שלא צריכים לבוא, אבל בכל זאת חייבו אותו לבוא. נכון. יש חוק ויש מי שקובע מעל החוק. תראה, אנחנו מזמן חיים במשטר של דיקטטורה של בגץ. אחד המהויות של הדיקטטורה הזאת, שהחוק הוא המלצה בלתי מחייבת לחלוטין. המלצה בלתי מחייבת לחלוטין. כי אנחנו שומעים, אמנם זה הצהרות שאני קורא להם הצהרות רהב, ושל עשיית שרירים של בגץ, בשבטו כדיקטטורה של בגץ, שיש לו סמכות עקרונית לפסול חוק יסוד. אבל אני אומר כאן עשרות פעמים ומאות פעמים, שבגץ לא יעיז לגעת בחוק יסוד. היום יש דיון בבגץ, היה דיון בבגץ, סביב העניין של ראש הממשלה החליפי, של כל התוספת לחוק יסוד הממשלה שנוגעת למוסד החדש הזה של ראש ממשלה החליפי. אז בגץ מצד אחד רוצה להראות שהוא הבעל הבית, אבל מצד שני הוא לא הולך לפסול פסיק, אז הוא אומר, זה כבר שאלה תיאורטית, אין טעם לפסוק בה. אנחנו כבר נחזור לחוק. אני רוצה לשים נקודה, אתה באת ותיארת שיש חוק ושיש מישהו על פני החוק, ואני אלמד מזה משהו אחר. אני אלמד מזה שיש מערכת משפט, ושיש מערכת תקשורת מעל מערכת המשפט. וכשמספרים לנו ששופטים, הם לא, הם מה שנקרא, הם יכולים, מה שנקרא, להיות בקיר אטום, שהם לא מתעסקים בתקשורת. ההתנהלות הזו, התנהלות ספציפית בשביל התקשורת, להכיל את המפלצת שנקראת מערכת התקשורת. כי אם לא כך, אם הם היו פועלים על פי החוק,
החוק אומר באופן ברור, לא פירוש, אומר לשון החוק שהתשובה יכולה להינתן מפי סנגורו של הנאשם, וזה רק מעיד כמה מערכת המשפט... מבלי כמובן תוספת סיפה, ובאישורו של הנאשם עצמו, רק... כשהסנגור הוא זה שמשיב בשמו רק... על כתב האישום. זה רק מעיד כמה מערכת המשפט וכמה שופטים הם מושפעים מהתקשורת, וכמה נתניהו לא יזכה למשפט הוגן. כן, לא זוכה כבר כל ההתנהלות הזאת, אבל דיברת על החוק, חוק יסוד וחוק, גם הנושא של אישורי יועמ"ש. כן. זה דבר שמופיע בחוק. תראה. זה נכון שלא כתוב בכתב, אבל לא, מה לא, זה עושה לא, משפע על פה? רגע, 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 יש תראה. יש כלל בסיסי בבבן. כל בבן. פעולת חקירה הכי בסיסית, הכי בלתי חשובה, על פי הפסיקה, חובה לתעד אותה בכתב. יעלה על הדעת לפרש את החוק ככה, שהוראה, למה בכלל ההוראה הזאת קיימת שאפשר לפתוח חקירה נגד ראש ממשלה רק באישור היועץ המשפטי? משום שראש ממשלה זה לא סתם אישיות, זה אישיות, אני מדבר מבחינה משפטית, אישיות חוקתית ממדרגה ראשונה, ולא יכול להיות שפרקליט מחוז למשל יקום פתאום, בוקר כן. אחד עצבני על איזשהו ראש ממשלה ויחליט לפתוח נגדו בחקירה. זה התנגשות בין מערכת בין הרשות השופטת לרשות המבצעת ולרשות המחוקקת. היא פגיעה כזו בראש הממשלה, הרי לא בכדי נתנו אותה, את אותו צריך, את אותו הסכם. עכשיו אני מזכיר, וגם יורם יודע את זה, בשנה א' בלימודי משפטים יודעים שרשות מנהלית חלק מהחובות שלה היא לתעד ולנמק גם. לא רק, לא אי אפשר לבוא ולהגיד זה ניתן בעל פה. התשובה של רשות מנהלית והנחות היסוד של רשות מנהלית שהיא מתעדת בכתב, כי אז אתה תוכל לבקר את, את התנהלות הרשות המנהלית. ולכן... כל הסיפורים שלא נרשם בכתב, הדברים האלו הם מובנים מאליהם. לא, אבל כל ההתנהלות היא שקרית. בהתחלה בכלל הכחישו שלא ניתנה הוראה. בכלל הכחישו את זה. נכון. אחר כך, כשאמרו, כן, ניתנה, תראו. אז התחילו להגיד, לא, לא צריך להראות. ואז מה שהראו לא טוב. ואז הכריחו אותם להראות. ואז השחירו חצי מהניירת שהציגו, ואז הכריחו אותם למנוע, זאת אומרת, למחוק את המקור, תראו. כן, ואז התברר שהכל בלוף. ואז התברר שהכל בלוף. כלומר, זה לא רק, זה לא רק שהתנהלה פה חקירה בשלוש פרשות, בלי שום הוראה של היועמ"ש לפתוח בחקירה. לא רק זה, כאשר הדבר נתגלה, הפרקליטות עשתה כל תעלול שקרי שרק אפשר לעשות כדי שהאמת לא תתגלה. אז היום מבקשים עורכי הדין, מבקשים מערכת מועד וזה, ואז בית המשפט בא ואומר, אנחנו נקבל החלטה בעניין אחרי שנחליט בעניין האישורים. כן. מה האמירה הזאת אומרת? האם בית המשפט באמת מתכוון לדון בזה בחובד ראש, או שזה בשביל הפרוטוקול בלבד? תראה, בוא נגיד ככה, האמירה, ההחלטה הזו של בית המשפט, אפשר, בוא נגיד ככה, אני מהסקפטים בנושא הזה שעכשיו יתחילו לבטל, כי בית משפט לא יבטל. הוא ייתן איזושהי החלטה ויעביר ביקורת על הפרקליטות, אבל יגיד מה שנקרא, יש מה שנקרא בטלות יחסית, אבל יגיד, תראה, עדיין שהם פעלו בניגוד לחוק, זה לא מהותי עד כדי כך. זה לא עד כדי כך כדי שנבטל. עכשיו שנייה, עכשיו, בשביל הם רוצים לתת החלטה, מאחר שהחלטה בשאלת האישורים משפיעה על א', פעולות חקירה שבוצעו, נניח שבית המשפט תקבע שמכל דבר שנעשה בחקירה טרם אותו אישור, מבחינתם זה פעולה שהיא חקירה בלתי חוקית, ולכן לא השתמשו באותן פעולות חקירה שבוצעו, ולא ניתן יהיה להציג את זה לבית משפט. זה נניח, זה ברמה התיאורטית, הוורודה, הוורודה שבמדינה אוטופית היה ניתן. הייתה ניתן את ההחלטה זו כזו. או במדינה, אתה יודע מה, במדינה מתוקנת, במדינה מתוקנת שהולכת משפט היה ניתן החלטה כזו. אפשר לומר. כן, אבל אצלנו יבואו ויגידו, תראה, זה לא מספיק עד כדי כך כדי שאנחנו נבטל את החקירות. אבל אני רוצה לקחת רגע את העניין המשפטי הזה של הנושא הזה. האם הנושא הזה של אישורים שניתנו, לא ניתנו, חקירה שבוצעה עם אישור ובלי אישור, יש לה עוד השלכה, האם היא השפיעה על הנחקר, וזה ההסתכלות של בית המשפט? לא, לא, ההסתכלות צריכה להיות, תראה, זה שלא ניתן אישור בכתב, אין ויכוח. אנחנו כבר יודעים. עכשיו, השאלה, מה ההשלכות של זה?
אז אומר בצדק אביחי שיבוא בית המשפט ויאמר, נו נו נו, לא יפה, אבל זה לא עד כדי כך מהותי. לא שנבטל, שנבטל את כל הראיות שהושגו בפעולות חקירה שלפני מתן האישור, שלמעשה לא ניתן אף פעם. או במילים אחרות, לא פוגע בחשוד. נכון, נכון. אבל, מצד שני, היום נאמר באופן ברור, הפרקליטים ביקשו דחייה, הפרקליטים של נתניהו, ביקשו דחייה של 3-4 חודשים, ובית המשפט כבר אמר למעשה שהוא הולך לדחות את זה לאחר פסח, לאחר פגרת הפסח, כלומר, לאחר הבחירות, כי הבחירות הן לפני פסח. הבחירות הן לפני פסח. מספר ימים לפני, כן. 5 ימים לפני. כן, כן. וזה בכל זאת... הפגרה מתחילה קצת לפני גם, צריך לומר. כן, כן, אבל בכל מקרה, בכל מקרה, ברגע שהם אמרו שזה יהיה אחרי חופשת הפסח, זה יהיה אחרי הבחירות. זאת אומרת, השלב הזה כבר... זה אפשר לומר בוודאות של 99%, שלב ההוכחות לא יתחיל לפני, אחרי חופשת הפסח. מה זה משפיע על הבחירות? לא, זה... בוא, הם יכולים לשחק במובן הזה, נגיד למשל, לעלות... אני אחדד את השאלה שלי. אני... תשמע, רוב הציבור, כמעט כולו, כשמגיע להצביע, מצביע על שאלות מהותיות בחייו. הוא מצביע על תפיסת עולמו. אם הוא הצביע בעד ימין, שזה שטחי ארץ ישראל וארץ ישראל השלמה, הוא לא יצביע עכשיו למישהו בשמאל, בגלל שנתניהו עכשיו... כן, זה נכון, אבל זה לא הנקודה. זה לא לגבי כולם, זה גם לא לגבי כולם. זה לא הנקודה של לגבי כולם. לדעתי, וזה הוכח. תראה, היו לנו 3 סיבובי בחירות בשנתיים האחרונות. בסיבוב הראשון והשלישי, הפרקליטות, כלומר היועמ"ש, נקטו צעדים דרסטיים נגד נתניהו במטרה להכשיל אותו בבחירות, וזה היה בומרנג מוחלט. בסיבוב א' הוא קיבל 35, בסיבוב ג' 36. אני אומר שהפרקליטות רוצה וביקשה מבית המשפט להתחיל את המשפט מיד, ובלבד שזה יהיה לפני הבחירות, כי בתמימותה ובחוסר הבנתה היא חושבת שזה יפגע בנתניהו. ואני אומר שתמונה שברור יהיה לכולם שבאה רק לבייש, לבזות ולהשפיע בצורה בלתי קשרה על תוצאות הבחירות, קרי קביעת מועד הוכחות לפני הבחירות, הייתה מסייעת לליכוד והייתה מביאה אותו קרוב ל-40. כן, לפני ההפסקת המשלים. לא, אבל כן. זה, אני, יכול להיות שאני מקבל את התזה של יורם, אבל זה תלוי גם במצביעים. לא כל המצביעים יבחנו את הדברים כמו שיורם. יש כאלו שלמשל יעלו, לדוגמה, התחילו עם ישוע. עם עד התביעה שהם רוצים אגב להתחיל. כן, לא, זה כבר אמרו שיש שינוי. תראה, וישנם גם היום ישנם המון מצביעים שהם על הגדר. גם היום. וישנם אנשים שעדיין תופסים את מערכת המשפט ואת הפרקליטות כהם ניטרלים. ברור. והתנהלות שכזו, והוצאת חומרים, ואתה יודע מה? סלקטיביים. והם עדות של עדים שהם יכולים אך ורק מה שנקרא להשחיר את נתניהו, יכולה להשפיע על סוגים שונים. ציפי דוסר כותב אותנו כאן, יש אנשים, איפה ראיתי את זה, אני מכירה כאלה שהצביעו, לא הצביעו פעם קודמת לגלל נתניהו, ובגלל הדברים האלה יצביעו, זה בגלל הרדיפה. רגע, ואני רוצה להבהיר, אני לא אמרתי שנתניהו יקבל 120 מושבים בכנסת. אכן, יש הרבה אנשים, יש הרבה אנשים שבגלל ישיבה כזאת לא יצביעו. אבל שוב, אני גם לא אמרתי שהליכוד יקבל 61 בגלל זה. אני עושה ככה, אנחנו צריכים לצאת להפסקה. 100%. אז לפני ההפסקה רק אנחנו כבר נחזור אליכם, ורוני צליקן הנפלא שהביא לנו קפה, תה, עוגיות חמות, עוגות, לא לדאוג האישה בבית, אוכלים קצת בשביל זה להתחמם, ואנחנו נשוב מיד אחרי ההפסקה. חזרנו חברים כאן בקיסריה, מה הצטרפו לנו כבר כאן, כן, מרחקי קורונה רק, אז הנה, יש פה עדי נתניהו, לא מעט אגב. כן. בקיסריה, יורם, אני רוצה לשאול אותך, תשמע, השמאל כל הזמן, נתניהו עסוק במשפט, ועסוק, והוא עסוק, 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 הם צודקים, הוא עסוק, אבל לא במשפט, הוא כל היום עסוק, היום היה עם ראש ממשלת יוון, והוא היה עם דיוני קורונה.
ולחפור חפירות של גנץ לשמוע כל היום. אמרו לנו, ככה אמרו לנו, שאתה לא יכול גם להיות בחקירות, גם שהוגש נגדך כתב אישום, וגם לתפקד. זה לא הולך ביחד. ובכן, תוך כדי כל מה שמתרחש סביבו בעולם המשפט, נחתמו כאן ארבעה הסכמי שלום, שמתוך ארבעה חודשים, שמקום המדינה זה לא קרה. מקום המדינה זה לא קרה. ארבעה, לא אחד. כלכלים, גם כלכלים. רגע. לא, הסכמי שלום אמיתיים. כי עם מצרים וירדן, זה אי לוחמה תמורת שטחים. זה לא הסכמי שלום. זה פרייריות. זה אי לוחמה תמורת שטחים. ארבעת ההסכמי אברהם, או כמו שהם נקראים, זה הסכמי שלום. אמיתיים. תכלס. עכשיו, מה אני רוצה לומר? אני רוצה לומר שנתניהו, עם שלושה סעיפים של אישום, ועם שלוש שנים של חקירות שקדמו להם, אף ראש ממשלה מאז בגין לא יכול לסקוף לזכותו כל כך הרבה הישגים, כולל בקורונה. 0.75% של נפטרים מהקורונה, המדינה היחידה בעולם כזאת, עם מאות אלפי חולים, ופחות מ1% נפטרים, 2%, אין אף מדינה מערבית אחת שהנזק מהקורונה הכלכלי 3.3% הפסד תל"ג. אין דבר כזה, זה הכל. ספרה אחת נושקת את השתי ספרות בכל העולם המערבי. ועל זה אנחנו זוכרים את, את אותו סיפור שסיפרו לנו לפני הסיבוב השלישי, שמה שנקרא התיק השלישי יהיה תיק הבריאות. כן. איך הרעיבו את מערכת הבריאות, איך אמרו שקופת החולים פה כושלות, כל הדברים האלו, ובסוף אנחנו מתגלים כמערכת בריאות הכי חזקה בעולם. אי אפשר להתווכח עם זה בקופות החולים עוד יותר בנושא הזה. עכשיו אני מזכיר... זה היה האג'נדה, הכותרת של גנץ, אנחנו נעביר את מערכת הבריאות. התיק 5000, איך הם קראו לו? תיק 5000, אתם זוכרים את זה? תיק 5000 הוא תיק מערכת הבריאות, אנחנו נעביר. הסיפורים האלו שסיפרו, הסיפורים האלו סיפרו. עכשיו, בנושא של הזמן של ראש הממשלה נתניהו, היום במשפט שופטי ההרכב מתעקשים לנהל 3 פעמים בשבוע ישיבת הוכחות. עכשיו אני מכיר את החוק שאומר שישיבת הוכחות צריכה להתקיים מדי יום. שצריכים לרוץ. שצריך לרוץ, אבל... זה לא קורה אף פעם. זה לא קורה אף פעם. גם אין, אני יכול להגיד לך שגם אם לקיים את זה, זה אך ורק פגיעה בהגנה, כי אני אסביר לך. כי כשאתה חוקר עד הגנה מסוים ואתה מפתח איתו איזושהי גרסה מסוימת, אתה צריך להגיע למשרד אחר כך, ואם יש... למשל, שבוע לאחר מכן, עוד דיון הוכחות, אז אתה יכול כבר, מה שנקרא, לאבד, לאבד את הדברים. אצל אולמרט לא היה, מי שזה היה, מישהו המזכיר לי, זה בעניין של קצב, היה 3 פעמים בשבוע, ובעניין של אולמרט, אני מזכיר לך, בעניין של הולילנד, בעניין של הולילנד, הם פתרו, הם פתרו את אלו שהיו צריכים להגיע. אני מבטיח לך, הם פתרו את המאגר. איש לא יאלץ אותו להיות 3 פעמים בשבוע בבית המשפט. עכשיו, אני רוצה להגיד לך מניסיוני האישי. אני ניהלתי משפט 14 חודש, 4 פעמים בשבוע, 2 פעמים ביום. ישיבת בוקר, ישיבת אחרי הצהריים. ככה מתנהלים משפטים בכל העולם. אלא מה? אלא מה? אם מערכת המשפט שלנו בוחרת רק לנהל את המשפטים הכי מתוקשרים, נשיא, ראש ממשלה, ראש ממשלה לשעבר, וכיוצא באלה, רק אותם היא מנהלת, זה כדי לאחז את עיני הציבור, שהציבור יחשוב שמערכת המשפט אכן מתנהלת באופן יעיל, וזה לא ככה, וחמור מאוד, ש99.99 ועוד 20.9 מהמשפטים במדינת ישראל מתנהלים שלא כחוק. לא מתנהלים, לא רק לא כל יום, לא 3 פעמים בשבוע, לא 2 פעמים בשבוע ולא 1 פעם בשבוע. פעם בחודשיים. ולכן, לקחת משפט מתוקשר ולנהל אותו 3-4 פעמים בשבוע, זה הצגה ריקה מתוכן שנועדה להציג מצג שווא לציבור, שיש לנו מערכת משפט יעילה, תראו, 3 פעמים בשבוע, 4 פעמים בשבוע. זה, אני אומר שוב, הטעיה מכוונת של הציבור באשר לדרך האמיתית שבה מתנהלים משפטים במדינת ישראל. ועדיין אני חושב... לא כל יום, אבל... ועדיין אני חושב שניהול בזק שכזה פוגע
בהגנה. אבל אתה יודע שב-90% מהדמוקרטיות יש בתי משפט של מושבעים. אבל עכשיו, אנחנו לא במושבעים. רגע, רגע, רגע. אין זוסמן פעם שאל, כשהוא שחרר נאשם, שהיה עצור עד תום ההליכים, אני מדבר לפני 50 שנה, לפני חוק יסוד כבוד האדם וחירותו, לפני המהפכה החוקתית, לפני שבית המשפט כל יום אמר שהוא שומר על זכויות האדם, לפני 50 שנה, פלוני היה עצור עד תום ההליכים, ואז קבעו שתי ישיבות רצופות, ואז עשו חודש הפסקה. והוא הגיש ערעור לבית המשפט העליון, אחרי שלא סירבו לשחרר אותו בערבות במחוזי, לשחרר אותו. אתה יודע מה זוסמן כתב? יתארו לעצמם השופטים הנכבדים של בית המשפט המחוזי בתל אביב, שהם היו צריכים לשבת יחד עם מושבעים. גם אז הם היו דוחים בחודש. אבל כאן אתה מדבר כשבן אדם עצור עד תום ההליכים. ההבדל הוא הבדל שמיים וארץ, ואנחנו יודעים איך המערכת המשפטית עובדת. היא נותנת קדימות שנייה היום. היא נותנת קדימות לאלו שמצויים במעצר, לאחר מכן אלו שבתנאים מגבילים, ורק בסוף, תראה, הזמן שלקח למנדלבליט להחליט בשימוע, הוא הרבה יותר ארוך ממה שהם רוצים לנהל את המשפט. ממה שהם רוצים לשמוע 316 עמודים. והוא חיכה שהיא תחזור. אז זה לא הגיוני ולא הגון. כותב לנו רגע תומר בן חיים, אני חייב להתייחס לזה, הוא כותב כאן בוואטסאפ, אני חושב שאתם מאוד מתונים עם התקשורת השמאלנית, צריך להיות יותר אגרסיביים. אני רוצה להזכיר לכולם שבתוכנית שלי התקשורת האחרת לא מעניינת. זה בתוכניות אחרות בערוץ 20, לא אצלי. אנחנו מתעסקים כאן בערוץ 20. ויקטור מזכיר לנו לא לשכוח לפני שנה בדיוק פרשת משפטים, והוא מוסיף את המשפט, אני לא מחבר פשוט לפרשת המילה הזאת. מה דיל בליטו הבושה? כן, נכון. לגמרי נכון, והבושה, בושת הבושות, שגברת שומרת שבת, אומרת את המשפט הכי לגיטימי בעולם שאפשר להגיד, למי שעומד בראש מערכת אכיפת החוק, ומוצאת את עצמה נלקחת תוך חילול שבת שימוש לחדר החקירות. שימוש לרעה בכוח המשרה. נכון, שימוש לרעה בכוח המשרה. וזה עבירה פלילית. שימוש לרעה בכוח המשרה. מסוג של אבון שעונשה שנתיים מאסר. לא יותר בושה, חבריי פה לקראת סיום התוכנית, עוד דקה וחצי יש לנו, אבל לא יותר בושה זה שליד בן ארי שביצע עבירה, היא זאת שמנהלת, יושבת מול ראש הממשלה ו... מנהלת לו את המשפט. תראה, גם תפלו כל מיני דברים על עורך דין קורב, שהיה למעשה ראש צוות התביעה במשפט של אולמרט. זה בפני עצמו לא הבעיה. הבעיה היא הצביעות של כנופיית שלטון החוק, איך מתייחסים לאדם מן השורה שהיה עושה את מה שהגברת בן ארי עשתה, ואיך מתייחסים אליה. שני דברים. וכל מערכת השקרים והטיות והכיסויים, והשד יודע מה יתרחש סביב העניין הזה, כדי שלא יהיה כלום מהפרשה. שני דברים אני אזכיר. קורב הוא שעה לזמן מה, לפחות זה למרית העין, מה שלא היה בעניין של ליד בן ארי, והבושה האמיתית היא שמנדלבליט שיקר במצח נחושה לכל עם ישראל, שהוא אמר שהוא יודע כל פסיק ופסיק בתיק הזה, וככל שהתיק מתקדם אנחנו מגלים שהוא לא יודע כלום. קרן כותבת, מה סיום בו? אז מה סיום? סיום, אנחנו מסיימים, מה לעשות? מסיימים אותנו. מסיימים אותנו, קר, קר כאן. מסיימים אותנו. איך התחמם לרוץ לשתי עוד. ולא בגלל הקור. ולא בגלל הקור. בגלל הקור. טוב, תודה, אביחי חג'בי. תודה, עורך דין יורם שפטל. תודה לך. תהיה מעניין, יש לנו בחירות. בהחלט, על הכיפק. אחרינו עדן הראל, בהמשך סיכום חדשות הלילה עם שרה בק. יש מה לראות בערוץ 20. תמשיכו לצפות בנו. המשך צפייה מנה. ביי ביי.